בסייעתא דשמיא סימרי שמחס סעיף ילבייז. דיברנו שתקנו ברכס מיין שבע מפני המאחרים בזמנם שבתי הכנסיות היו מחוץ לעיר. כיום בזמננו החשש הזה לא קיים, בכל זאת התקנה נשארה על עומדם. וכמו שנראה כאן הלבוש אומר, <אז> צריך להקשיב למה שהחזן אומר, אפילו שלא שייר בזמננו התקנה. אומר המחבר אין לדבר בשור שואים ריבה יחולו כל הציבור יחד אחרי תפילת הלחש ולא יבשו שם השליח ציבו ברוכם מי שבע. מביא המשתברו בשם סייפר סידי מייסה בחוסיד דרך עוד שראה לחוסיד אחר במויסו הוא הגיע אליו בחלום וראה ופונוב מויריקויס שם בואו לו מאמס. אומר לו אילומו פונחו מויריקויס אומר לוי לו נשואיסים מדב ויחולו בשור שעת ציבו רואים רים ובמוגן אובויס דיינו ברכס מי שבע ובאסגדל בשעת אמירת קדיש. ונעבור לסעיף י"ג כאן מביא המחבר חידוש שהטור מביא מאחד מהגאוינים, רמוי מיישה הוא טוען כך, כיוון שתפילס ארוויס רשוס אז אפשר לצאת ידי חובה גם בברכס שבע לחוד. למה זה נוגע? אחד משני האופנים אומר המחבר אם יספלל של אל אדם בטעות יתפלל תפילת חול בליל שבת ולא יזכר של שבס, אז דיברנו שלא יצא ידי חובתו צריך לחזור ולהתפלל. אוי שלא יספלל כלל אבל ושומא משליח ציבו ברוכם מיישה מראש ועד סוף יוצו מקילים שהוא יצא לתפילת ארוויס בזה, אפילו שזה רק קיצור של שמונה עשרה. מובא כאן מהפרנגודים ועוד מחלקס הפוסקים, אדם שלא יתפלל מינכה בערב שעבס, הוא צריך להתפלל תפילס ארוויס פעמיים להשלומה, למינכה. הוא יתפלל תפילס ארוויס, ובמקום להשלים עוד ברכה, עוד שמונה עשרה, עוד תפילת לחש, הוא שמע ברכה שבע, מחלקס הפוסקים, האם הוא יצא. אומר המשתברו הלכתחילה יש להיזהר לומר עם השליח ציבור מי לו לו. מתחילת הברכה, עצוב ברוך את ה' מקדש השבוס. בשונה מחזור סשה את מברק המגרח קניאבסקי, כיוון שהשליח ציבור לא מכוון להוציא את הציבור ידי חובה. וכותב אחי יודום, שכיוון שהוא יוצא בזה ידי חובה תפילה, אז אחרי זה הוא יפסע עם פסיעות ויאמר אוי ששולם. אם כבר אמר השליח ציבור ברכס מי שבע, הוא לא יכול לומר זאת לבד, הוא צריך לחזור ולהתפלל. כותב המשתבור, כיוון שיש חולקים על עיקר דין זה, כמו שהוא בטור, אז לכן יותר כדאי שאם הוא נזכר לפני שהוא שמע מהשליח ציבור רב רוח הנעל, לא יסמוך על זה, רק יתפלל עוד פעם תפילת שבע כסדר, רק אם הוא כבר שמע, הוא יצא ידי חובתו. אבל שליח ציבור שטעה בתפילת לחש, מובא כמיסים חובוב, שיכול לכתחילה לסמוך על ברכס מי שבע, ולא יחזור להתפלל תפילת הלחש. ונעבור לסימר ריש המכתז דינא קידש ביש הכנסת סבוי סעיף אחד. זה מנהג שהיה פעם נפוץ, מוזכר כבר בגימורי, כיום רק מקומות בודדים נוהגים המנה למעשה אין קידיש אלא במוקרם סודה. פעם היו אורחים שאכלו בבית הכנסת, אז כתוב בגימורה שהיו מקדשים עבורם. ואפילו שהחזן עצמו הוא לא אוכל כאן והוא לא יוצא כאן קידוש, יכול לעשות קידוש אח... לאחרים כמו שנראה בסימן רע שעין גימל. כיום אין אורחים, אבל יש שישבו זאת לתקונה שדיברנו בסימן הקודם של בריקס מי שבע, שאפילו שבטל הטעם לא יבוט לטקונה, אז לא בטלה טקונה שעושים קידוש בבית הכנסת מיד אחרי התפילה. יש חולקים, המחאה בחולק הזה. שזה לא דומה לתקונה הזו, וצריך כן לבטל זאת. אומר המכבו, לא יגיד לקדש בייס כנסס מיד אחרי תפילה סרביס, אבל ואין לה מקדש עצמו לטעום עין הקידוש, אלא מתאים עלי קוטן. דאין קידוש אלא מוקם סודם, מכיוון שהוא לא יוצא בקידוש זה, אסור לו לטעום כלום לפני קידוש. אז נותנים לקטן, עוד מעט נדבר על זה. ומעיקור בזמנם, מעיקר התקנה לא נתקן, אלא בשביל אורחים. דאחלה ושוסי בבית נישתה, אוכלים ושותים בית הכנסת, לא יוצאים מליחובוסום. אפילו שהוא עצמו לא יוצא קידוש, כי זה לא מוקם סוד עבורו, הוא עושה זאת עבור אחרים. ועכשיו, אף אגב דולי אחלה לא אוכל בבית נישתה, לא יבוט לאטה קונה. זהו טעם המקויים מואיז שנגו לקדש בבית הכנסת. אבל יואיס אותו להנהיג שלא יהיה לקדש בבית הכנסת וכי מנהג ארץ ישראל. המשתברו כותב, מדינתנו המנהג לקדש את בית הכנסת בשבת ויום טב, חוץ מילה לראשון של פ אז לא מקדשים בית הכנסת, כולם יש ארבע קויסס, אז לא מקדשים. ומהדרים לקדש דווקא על יין, לא על חמר מדינא. ונוהגים לקנות בדמים המצווה, מוכרים את המצווה, מי יספק את היין לבית הכנסת וקידוש והבדלה לכל השנה, ואלה מטל המנהג של לקדש גם בזמננו, כי הרבה גאונים יסדו, כמו שכוסה ורשבו. עכשיו כך, כיוון שהוא לעצמו לא יכול לשתות מביאים לקוטן. אז יש שומרים נכונה על הקמאללה, לבח, שייזהר ליתן רק לקטן שלא הגיע לחינוך. שבו אין איסור לספוט לו להכילו איסור. כך סבר הבר, זה חידוש, בדרך כלל, נוקטים שיש איסור ספיר כבר מגיל אפס. האב ועולם הגדמון כותב להפך. שיתנו דווקא לקטן שהגיע לחינוך, שש, שבע, לפי חריפותו. כי אם ייתנו לקטן שלא יגיע לחינוך, אז ברקס הגופן שמברך, זה לבטולה. כמו כן לא ייתנו לחרש ושויטה, כיוון שאינם בני חינוך. כשיש ברית מלא ביום קיפר, נותנים לתינוק הנימול. אומר המוגן אברום, שם אפילו שלא חיה בחינוך, כיוון שזה נעשה עבורו, אז זה מספיק. בתישבון נותנים לתינוקות אחרים לשתות, זה דרבונו יותר מקידים. כותב הגשה, הזוהר, ברוך כל העניין רק הגופן, אז הקוטן ישמע ממנו הגופן, כאילו שלא צריך לשמוע ממנו, הוא לא שתותם אלוהי לוגמוב. באיש לאברום כתוב כן שישתם אלוהי לוגמוב, ומשמע שיוצא ידי קידוש. אפילו שנשים אישים ממהגים במבואר, שאסור להכיל בידיים לקטן, אפילו דברים שאסורים רבי אברונו, ואיך מאכילים אותו לפני קידוש. כאן מותר, נקרא טיימים, אי מוגן גנברון. שם הוא כותב בעיקר שהעניין הוא, כיוון שזה זמן אסור ולא חפצה שאסורה, לא, אכילה אסורה, אז מותר. והוא הדין שמותר להאכיל לקטנים בשבת בשחריס לפני קידיש, ואסור לענותו. דבר שתקלתו שת, של הקוטן, לא צריך לענות אותו בדבר שזה רק זמן איסור, לכן כותבים השתברו גם עשימים מקופוב, שבכל השבוע מותר לתת לו לאכול לפני תפילת שחרית. מה עושים אם אין קוטן ויסכנסס? מה הוא יעשה? רבי סימר אי שעין ג' נראה, שיטה סגוינים, שקידיש ג'מוקים סודה לאו דווקא סודה, אלא אם הוא שותה רביעית יין, זה כבר סודה. אז בעצם יש שוברים שצריך לשתות רביעית חוץ מהרביעית של קידוש. רביעית של קידוש, וזה מלא ילוג בו מספיק, ועוד רביעית. אבל למעשה משתבור כאן מקל, שישתה רביעית שלמה, וייצא בזה, יברר ברוך אחרינו, רק יחשוב בדעתו, לצאת לרוכב הסקידיש, ואז אין בעיה. אז הוא יכול לשתות, כי הוא כבר יצא ידי קידוש. בכל מקום יכול אחר כך שהוא בא הביתה לעשות קידוש, כדי להוציא בני ביתו כמו שמבואה בסימר רשא ע"ג. הגו, מביא הרמוא, יש סגולה, ואינו הגו למועד הציבור. בשור של מקאצ'ו ביס הכנסת, אמרו הראשונים שמועיל לעייפות הבריקאים, מי שרוצה שלא, היה, שלא תהיה לעייפות הבריקאים, יעמוד בקידוש של בית הכנסת. עד כאן הדף היומי.